אורח, פורח, כתבה ריקי זקן. אביב הגיע אליי, בהפתעה. אמר הגיע, השעה. אביב הגיע, עם בשורה. רכה ברגליו, ותקע. בחצוצרה. אביב דפק בדלת וצלצל, אמר קום, אל תתעצל, צריך לקום, להסתכל. קום כבר, זוז כבר, בוא נצא, להנות מהיום הזה. הוא אמר, אבט לשמיים, השמש מסובבת, לכולם את הראש, נטפס על צמרת הברוש. נשקיף בלי בושה על כל היום היפה, על שדות הקקאו ועל שדות הקפה. ונראה איך קל לצחוק כשהכל סביב ירוק. היום אפוקליפטוס לא מרגיש זקן, ביום כזה חדש ומרענן. קום כבר, זוז כבר, בוא נצא, כך אמר לי אביב, והוא לא חיכה שאקשיב. הוא סחב אותי, גרר אותי, אמר בוא נברח, לראות איך הכל צמח. השדה מצמיח שיבולים, ונעלמו השבלולים. מר חורף נסע למקומות אחרים, הירוק נחת על הערים. אביב הגיע להרים ראשי, למתוח שרירים, הוא לא יכול היה להקדים, תמיד הוא בא לו בזמן, כמו כל שאר הדברים. קום כבר, רוץ כבר, בוא נצא, בחוץ יש דברים שבבית לא קורים.
והזמן להעיף עפיפונים אל על, כי הגשם חדל. אביב הגיע, אורח פורח, כל לב בא לשמח. קום כבר, זוז כבר, בוא נצא, ליהנות מהיום הזה.